שלום לכולם, שמי דוב לויטן. לימדו אותי פעם שההרצאה טובה, נאום טוב, צריכים לתמצת את זה לדקה, אפילו יותר טוב, לחצי דקה. אז עכשיו אני אעביר לכם את השיעור בדקה אחת. אני הולך לדבר על סולידריות יהודית, ערבות יהודית. אני טוען שזה אחד מאבני היסוד ביהדות ובהגות ובמחשבה היהודית ובהלכה. שתיים, אני אטען שזה היה קיים מאז ומתמיד. שלוש, אני אטען ואני טוען שמאז חורבן בית שני, מאז כישלון מרד בר כוכבא, מאז שאנחנו יצאנו לגלות וחיינו בצורה מפוזרת ולעיתים קרובות תחת שלטון זר מדכא, הנושא של ערבות הדדית וסולידריות יהודית, זה היה בעניין, בעיקר משהו לוקלי, מקומי. ארבע, אני אטען שבאמצע המאה ה-19 חל שינוי מהותי והסולידריות היהודית הפכה כבר להיות משהו ברמה הבינלאומית, ואני אטען בהמשך שבמאה ה-20 התופעה הזו הלכה והתגברה עד שהגיעה לשיאה בעקבות השואה, וזה כל כך מדהים להיום, והקמת מדינת ישראל. זהו, רבותיי, זו ההרצאה. כל השאר זה סיפורים, תמונות, סרטונים. מי שרוצה, יכול כבר לצאת. ובכן, רבותיי, אני אעביר את הדברים באמצעות מצגת. אני מעדיף, שוב, אתם תחליטו, שתכתבו כמה שפחות. אני אעביר לכם את המצגת אחר כך. חלק מהדברים שאני אעביר, אני גם מחלק בסוף השיעור מודפס, לפחות בערך כחצית, מחצית ההרצאה, ככה שלדעתי, כמה שאתם רושמים פחות, יהיה יותר טוב. לשם ההתחלה, אני רוצה לקחת אתכם למסע בהיסטוריה של העת החדשה. אני רוצה להתרכז בשתי פרשות, שני אירועים מעניינים ומרתקים מהאמצע המאה ה-19. אחרי זה אנחנו נעבור לסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, ואז לאחר שנדון בקצרה מאוד בהשפעה על סולידריות יהודית של השואה והקמת מדינת ישראל, אנחנו נגיע לשתי פרשות נוספות, והמטרה שלי זה להראות לכם את הקשר, את ההמשכיות, את התאוצה והתנופה שהנושא שנקרא סולידריות יהודית קיבלה בעת החדשה, ושוב, מהאמצע של המאה ה-19 והלאה. אבל לפני שאנחנו מתחילים, כדי להקנות לזה איזה בסיס תיאורטי, בסיס שקשור ליהדות, אני קודם כל טוען, זוהי דעתי האישית, אבל אני חושב שאתם תסכימו איתי, שהנושא של סולידריות יהודית, הזדהות יהודית, זה כבר דבר שהוא טבוע ב-DNA שלנו, כן? זו התמונה של ה-DNA, כלומר זה נמצא בנו כל כך עמוק היום. והנה, הכלל הזה ממצא את המהות של סולידריות יהודית, דהיינו כל ישראל ערבים זה לזה, אני בטוח שזה פסוק שכולנו מכירים, ועל הפסוק הזה יש מדרש, מדרש ידוע ויפה. אומרים חז"ל, מה זאת אומרת שכולם ערבים זה לזה? למה זה דומה? זה לא דומה לבני אדם שהיו בעין ספינה, נטל אחד מהם מקדח, התחיל קודח תחתיו, אמרו לו, שותה, אתה קודח תחתיך והמים נכנסים וכולם עבודים. כלומר, אתה קודח, אבל אתה לא פוגע רק בעצמך, אתה פוגע בכולנו. עכשיו, הרעיון הזה של החובה של הושטת עזרה לזולת מגיע לידי ביטוי גם כן בתורה, זה מופיע בספר ויקרא, לא תעמוד על דם רעך. והרמב״ם מביא את זה אפילו להלכה, מביא דוגמה, מה החובה של יהודי כלפי יהודי אחר.
הביא את הדוגמה הבאה, או ששמע עובדי כוכבים או מוסרים מחשבים עליו ראה, כלומר מישהו חושב לטמון לו פח, ולא גילה אוזן חברו והודיע, כלומר הוא לא סיפר לחברו מה הוא יודע מה זוממים לעשות, או שידע בעובד כוכבים או באנס הוא בא לחברו ויכול לפייסו, כלומר הוא יכול להציל אותו ולא מציל את החבר היהודי, בגלל חברו להסיר מה בליבו ולא פייסו, וכל היוצא בדברים האלו, כלומר, זה עבירה חמורה מאוד אם הוא לא הולך להציל את חברו. וכי, אם הוא עושה את ההפר, כלומר, הוא עושה מה שהוא צריך לעשות, וכל המקיים נפש אחת בישראל, מלא עליו הכתוב, כאילו קיים עולם ומלואו. והדבר מופיע גם כן בתלמוד, בהקשר קצת יותר רחב, במסכת סנהדרין, כך כתוב במשנה, לפיכך דברה אדם יחידי ללמדך, שכל המאבד נפש אחת מישראל מלא עליו הכתוב כאילו איבד עולם מלא, כלומר אם הוא גרם או במישרין או בעקיפין למותו של יהודי אז הוא כאילו איבד את כל עולמו, אבל ההפך בצורה החיובית והקונסטרקטיבית בכל המקיים נפש אחת מישראל מלא עליו כאילו קיים עולם מלא. ובכן המסקנה שלנו עד כאן, סולידריות יהודית אכן מהווה אבן יסוד בהלכה ובמחשבת ישראל. עכשיו אני רוצה כבר לעבור לעת החדשה, ואני רוצה לקשור את הדברים עם מה שאמרנו מקודם. הטענה שלי היא שאחרי שישראל, אחרי שעם ישראל יצא לגלות, שוב בגלל המגבלות של פיזור, של מעמד מדוכא וכולי, ערבות הדדית זה היה יכול להיות עניין מקומי בלבד. וגם זה לא היה פשוט, כי בדרך כלל גם לא היו מנהיגים כל כך גדולים ומוכרים בעלי השפעה בסביבה שלהם. ואם היו כאלו, אז זה שוב היה משהו מאוד מוגבל. ואילו מהאמצע המאה ה-19 אנחנו רואים כאן שינוי מהותי, וכאן מבחינה היסטורית אנחנו אפילו יכולים ממש להצביע על אירוע, על שנה, ואני תכף אכנס ל-1840. אז כלומר, תחנה אחת מבחינת הלוח הקרונולוגי זה אמצע המאה ה-19, אני אומר, תחנה שנייה זה אמצע המאה ה-20, בעקבות השואה, ושוב כמה זה מתאים, אנחנו עומדים היום ערב השואה, והקמת מדינת ישראל. עכשיו, אני רוצה קודם כל להתייחס לשני האירועים במאה ה-19. אנחנו נמצאים כרגע 1840, ואנחנו נדון כרגע בעלילת דם, עלילה נגד יהודים בדמשק, עלילת דם שנקראת עלילת דמשק. מישהו כאן אולי שמע על העלילה הזו? אבל לא נורא, אבל כדאי ללמוד את הדברים. אגב, את העלילה הזו וגם את האירוע הבא, אתם תקבלו ממני ממש בצורה מודפסת, ככה ששוב לא צריכים לכתוב הרבה. תראו רבותיי, בנושא של עלילות דם בכלל, ובפרט עלילות דם נגד יהודים, והטענות השונות והניסיונות להטיל עלינו את האשמה, א', ש... הרקנו להם את המשיח שלהם, ובית כל מיני ניסיונות לטעון שאנחנו הורגים נוצרים או ילדים נוצרים ומסתמשים בדם שלהם, אגב, בדרך כלל לא, לעתים קרובות מאוד, העלילות האלו היו בסמוך לפסח, כביכול יהודים מסתמשים בהם להכנת המצות, זה לא דבר חדש, עלילות דם אנחנו מכירים מההיסטוריה, מהמאה הביניים, יש עלילת דם מפורסמת, אולי הראשונה במאה הביניים מינורית, 1149, עלילת דם אחרת מפורסמת מאוד, 1171, ועלילת דם נוספת מטרנטו באיטליה, 1475, כלומר, הנושא של עלילת דם או עלילות דם זה לא דבר חדש, אני מביא לכם כאן תמונה מאוד מפורסמת מה... קרוניקה של נירנברג, סוף המאה ה-15, ואתם רואים כאן, כן, תמונה אנטישמית שיותר חריפה לא יכולה להיות, איך שהיהודים האלו
תפסו את הנער הנוצרי, כן? התמים, והם מוצאים, הורגים אותו ומוצאים ממנו את הדם, יש לכם אפילו את השמות וכולי. זאת עלילת דם קלאסית. אני רוצה להזכיר רק שוב בקצרה, שגם היום, גם בעידן המודרני, גם בימים האלו, יש עלילות דם, אולי בסגנון קצת אחר, אבל שוב מנסים להאשים את היהודים בדברים הנוראים ביותר, שוודאי וודאי לא עשו ולא חשבו לעשות. אם אתם זוכרים, לפני שנה התפרסמה כתבה בעיתון שוודי על כך שאנחנו בישראל לא רק מדכים והורגים את הפלסטינאים, אלא אנחנו עושים את זה כדי אחר כך לבצע ניתוחי מתים, להוציא אורגנים, חלקי גופה, ולעשות בהם שימוש. מדינת ישראל מחתה בצורה חריפה ביותר גם נגד ממשלת שוודיה, היא לא רצתה להתעסק בזה, יצאה באיזו הצהרה דיפלומטית שיש חופש עיתונות בשוודיה, אבל מעבר לניסיון הנועל הזה של ההגנה שלה, שזה היה של השר החוץ השוודי, אני אומר, עצם העובדה שיכולים לפרסם הודעה כזו, כתבה כזו, ואגב בעיתון די גדול בשוודיה, מלמד אותנו שעלילות דם קיימות, אם כי בהקשר קצת אחר. ומכאן לעלילת הדם בדמשק. אנחנו נמצאים ב-1840, אנחנו נמצאים בראש חודש אדר, ואיזה נזיר קתולי יחד עם המשרת שלו נעלם, ומהר מאוד האשימו את היהודים המקומים, את קהילת יהודי דמשק, שהם אלו אשר ביצעו את הזוועה הזו, ועוצרים יהודים ומתחילים לחקור אותם וחוקרים אותם בעינויים קשים ביותר, כדי שאחד ימסור מידע על השני, ויש כמה יהודים שלא עומדים בעינויים האלו, איזה ספר אחד מוסר שמות, כמובן שלא היה בזה שום דבר של אמת. מילה אחת על סוריה באותה תקופה, נמצאת תחת שלטון של איברהים פאשה, אנחנו רואים אותו כאן. יש שם השפעה גם של צרפת, גם של בריטניה, אבל קורה כאן משהו. העלילה הזו זוכה לפרסום מחוץ לגבולות סוריה. כלומר, זה כבר לא עניין לוקלי. ויהודים מתחילים לקום ולהגיד עד כאן. ולא רק שהם אומרים עד כאן, אלא הם מתחילים לפעול. ואני מדבר על יהודים בעלי השפעה מוכרים במדינה שלהם, במדינות שלהם, וגם מעבר לזה, כלומר ברמה הבינלאומית. אני מדבר על אנשים, ותכף להזכיר את שמותיהם, כמו מונטפיורי, אני מדבר על רוטשילד, ותכף תראו גם כן אדם נוסף, קרמה, שהיה שר מאוחר יותר בממשלה הצרפתית, והם מתחילים להפעיל את ההשפעה ואת הכוח ואת העוצמה שלהם כדי להפסיק את זה. רבותיי, זה לא היה דבר פשוט. השגריר הצרפתי בדמשק דווקא נתן גיבוי לעלילה. ולא רק את זה, אלא אלפרד טייר, שזה היה ראש ממשלת צרפת באותו הזמן, בשיחה עם אחד מנכבדי היהודים שניסה לפעול למען האחים המדוכאים שהיו בסכנה, אמר, אבל אתה יודע, הרי זה אנחנו יודעים שהיהודים עושים דברים כאלו, כן? כלומר, עד כך זה היה האמונה הזו והשנאה הזו כלפי היהודים, עד כדי כך העלילה הזו הייתה מושרשת. אבל קמים האנשים האלו שהזכרנו מקודם ומתחילים לפעול ומשמיעים קול ומפעילים לחץ במישור הבינלאומי,
בין השאר גם כן על מוחמד עלי, ששלט אז במצרים ושלח את זרותיו גם כן לכיוון סוריה, ובסופו של דבר מצליחים להפסיק את העלילה, אם כי, לצערנו הרב, היו יהודים ששילמו בחייהם, והיו יהודים אחרים שאולי יצאו בחיים, אבל עברו עינויים קשים ביותר. אבל הייתי אומר, מבחינה בינלאומית, מבחינת ההיסטוריה היהודית, יש כאן משהו חדש. כלומר, יש לנו כאן עניין של סולידריות יהודית, נכונות לפעול למען יהודים מדוכאים, גם מחוץ למרחב הצר, המקומי, הלוקלי שלך, וזה החידוש הגדול. זה לא מקרה שהדבר הזה מתרחש במאה ה-19. כי אנחנו נמצאים אחרי מלחמות נפוליאון, אביב העמים. היהודים בחלק מהמדינות, ובמיוחד בצרפת, באנגליה, חיו, הייתי אומר, חיים הרבה יותר חופשיים. יש יהודים שמגיעים לרמות ולעמדות בחירות ביותר. יש יהודים עשירים כגון מונטיפיורי, כגון רוטשילד, שמוכנים גם כן להסתמש בהון שלהם, בכספים שלהם, כדי לעזור ליהודים אחרים. יש את העניין גם כן של הטכנולוגיה. יש תקשורת, לא התקשורת של היום, אבל יש כבר תקשורת, יש עיתונים. ואגב, הנושא הזה דווח כמעט בכל העיתונים היהודים, וגם בעיתונות הכללית העלו את זה. יש עניין של תחבורה, כלומר, הרבה יותר מהר מגיעים עכשיו באמצעות רכבות, ואוניות יותר מודרניות ממקום למקום. אם כן, אנחנו מתחילים להבין שמצד אחד יש את ההזדהות, ומצד שני יש גם את האמצעים, וזה השינוי הגדול ב-1840, והייתי אומר, זו נקודת ההפלגה, זוהי נקודת היציאה שלנו. בעקבות זה אנחנו רואים דברים נוספים. אחת מההשלכות זה הקמת פיח, הארגון היהודי שקיים עד היום הזה, אנחנו קוראים לזה גם אליאנס, כל ישראל חברים, שפועלים למען יהודים במקומות שונים בארץ, במישורים שונים, בין השאר במישור החינוכי, הקימו כאן בתי ספר, ויש חלק מהבתי ספר האלו שקיימים ומתפקדים עד היום הזה. אני רוצה ישר לעבור לפרשה השנייה, שאני חושב שגם היא חשובה, וגם היא שייכת לאותה תקופה, לאותו עידן של שינוי. ובכן, הפרשה הזו נדחית פרשת אתגרו מורטרה, 1858. בלילה אחד, באותה שנה, 1858, פורצים אנשים פנימה לביתה של משפחת מורטרה בבולוניה, ונוטלים איתם את אחד מילדי המשפחה, היו שמונה ילדים במשפחה, ששמו היה אתגרו, מכניסים אותו לעגלה ויוצאים במהירות מהמקום. ההורים נבהלו, מזועזעים, מפוחדים, לא יודעים מה קרה, מי עשה את זה. כעבור מספר ימים יתברר מה עמד מאחורי הנושא הזה. ובכן, מה שקורה הוא שאותו ילד, זמן מה לפני זה, שנה או שנתיים לפני זה, היה חולה מאוד, והמשרתת הנוצריה של המשפחה בהסתר הדבילה אותו לנצרות, לכאורה כדי להציל אותו. הדבר הזה, כלומר, האקט הזה, העובדה הזו שהילד הזה הוטבל לנצרות, הגיע כעבור זמן לידיעתם של אנשי הכנסייה הקתולית, אנשי האינקוויזיציה, והם מחליטים ששוב על פי הדוקמות הקתוליות, הילד הזה לא יכול בשום אופן לגדול אצל משפחה של יהודים כופרים. ואשר על כן, מה צריך לעשות? לחטוף אותו, להביא אותו למוסדות
נוצרים, ולגדל אותו כנוצרי טוב. עכשיו תראו, גם העניין הזה מבחינה היסטורית הוא לא חדש לגמרי. זאת לא הפעם הראשונה שנוצרים חוטפים ילד יהודי. או שמדבילים אותו לנצרות וחוטפים אותו אחר כך, מוצאים אותו מחזקת ההורים. היו עוד מקרים כאלו בהיסטוריה. אבל הפעם, וזה מזכיר לנו, וזה כמובן קשור, יש אנשים שלא מוכנים לשתוק. ושוב אנחנו רואים כאן פעילות בינלאומית של אנשים בעלי מעמד, בעלי ממון, שמנסים לטעון נגד הדבר הזה שקרה ודורשים להשיב את הילד להורים שלו. הפרשה הזו היא מרתקת, אגב יש את זה ספר מעניין ביותר, אלא מה, בסופו של דבר המסגרת כאן היא גם כן קצת מצומצמת, ואני רואה שלמרות שאמרתי לכם בדקה הראשונה, אחרי שסיימתי את עיקר ההרצאה, כן, שכל השאר זה עכשיו סיפורים ותוספות וזה, אני רואה שכולם נשארו כאן, אז אני חייב גם להגיע לסוף הדברים, אז לגבי הפרשה הזו, שבדומה לפרשת דמשק ופרשות אחרות, אפשר היה להרחיב את הדיבור, אני חייב, אני יכול לגעת בפרשה הזו רק בעיקרי הדברים, אבל אני שוב רוצה לחזור ולהדגיש שמדובר כאן שוב בפרשה שכל כך השפיעה על מה שקורה באותה תקופה ולאחר מכן. כלומר, הסולידריות היהודית במישור גם הבינלאומי מגיע לידי ביטוי. אולי כמה מילים בכל אופן, מה קרה עם הילד? לצערנו הרב, הילד הזה לא חוזר להוריו, אופשר להם רק אחרי חודש לראות אותו. יש פעילות ברמה הבינלאומית, מעניין מאוד, זה מגיע לעיתונות, ולא רק באירופה, אלא הנושא עולה. ודי בהבלטה, רבותיי, אנחנו סך הכל 1858, עכשיו 60, בראשית שנות ה-60, אפילו לעיתונות בארצות הברית. מפעילים לחץ יהודים ושאינם יהודים, אומרים, זה לא ייתכן הדבר הזה. על האפיפיור, שזה פיוס ה-9. ואגב, הייתה איזו משלחת גם, נפגשה עם האפיפיור, והאפיפיור קרא שהביאו את הילד, הוא היה בוותיקן. שואלים, אם הילד, אתה רוצה בכלל, אתה רוצה לחזור למשפחה שלך? לא, טוב לי כאן, כן. מה, הוא כבר עבר איזה שטיפת מוח אידיאולוגית, דתית, תיאולוגית. אבל אומרים לו, תראה, תראה איך יוצאים נגדך, תראה איך, מה כותבים עליך וכולי. והוא אומר, זה לא מעניין אותי בכלל. אגב, הכנסייה הקתולית הייתה הרבה יותר חזקה הוותיקן. באותה תקופה, האפיפיור, הוותיקן, הכנסייה הקתולית, מבחינת השלטון הפוליטי, הם הולכים ומצטמצמים לוותיקן ואומרים שאחד מהסיבות זו גם הפרשה הזו. בסופו של דבר הוא לא חוזר ליהדות, יש איזה קשר, הוא נפגש עם המשפחה שלו מדי פעם, יש תמונה מפורסמת כאן, שעומד כאן עם אמו ועם אחיו, וזה מותרו, זה אתגרו שהוא כבר אדם, גבר צעיר, אבל הוא נשאר לא רק נאמן לכנסייה הקתולית, אלא נשאר משרתו, הפך להיות מיסיונר, פעל, ניסה לפעול בכל אופן, בין יהודים במקומות שונים, אגב, עם הצלחה לגמרי, כלומר, ללא הצלחה, ברוך השם, בסופו של דבר הוא נפטר ממש בתחילת השואה, דומני אם אני זוכר טוב, ב-1940 בבלגיה, אבל שוב מדובר כאן בפרשה שהיא חשובה כי היא עשתה משהו והיא הוכיחה כאן שהיהודים מוכנים להתגייס במישור הבינלאומית וההזדהות היהודית קיימת. עכשיו, אני אומר שיש כאן תפנית באמצע המאה ה-19, אני לא אומר שיש כאן תפנית מקצה לקצה. זה לא שעכשיו אפשר היה לפעול נגד כל עוולה ונגד כל מעשה רע וחשוב וחמור שנעשה כלפי יהודים. כי אם אנחנו לוקחים את 1840 וראינו את
חשיבות של הפעילות בעניין עלילת דמשק, הרי שממש באותה תקופה, דומני לי אפילו באותה שנה, יש הדיכוי בפרס נגד יהודי משהד, שמאפשרים להם בחירה בין שני דברים, או למות או להתאסלם. ואז כל הקהילה, מי שמכיר את הסיפור על הנושאי משהד, כולם, כל הקהילה הזו, בכוח הופכים להיות אנוסים כלפי חוץ מוסלמים, בפנים יהודים, אם כי הם נשארים יהודים, ומאוחר יותר, כאשר הזמנים כבר הפכו להיות טובים יותר, הם חוזרים ליהדות, גם חלק גדול מאוד מהקהילה הזו נמצאת היום בארץ, במיוחד בירושלים וכולי, כן? אבל אני אומר, זה באותה תקופה, ואנחנו לא רואים את הפעילות כל כך שם או בכלל, והסיבה היא ברורה, פרס זה משהו זה הרבה יותר רחוק, כן? ואין אותה אפשרות ואין אותה השפעה בכל אופן של צרפת ושל בריטניה, שגם היה להם, הייתי אומר, איזו יריבות כאן באזור שלנו, של סוריה, ארץ ישראל, על הלבנט. אני רוצה להזכיר לכם בקיצור רב, כי עכשיו אני רוצה לעבור יותר לכיוון המאה ה-20, פרשה נוספת. 1895, משפט דרייפוס, אני לא חושב שיש כאן מישהו שלא מכיר את העניין של הקצין היהודי, כן? שמואשם בריגול לטובת גרמניה ומשלם על זה מחיר גדול מאוד, כבד מאוד, כן? קודם כל של הורדה בדרגה של ההשפלה כאן, ששוברים לו את החרב ולאחר מכן שהוא נאלץ לשבת בכלא בתנאים הקשים ביותר, כאשר ברור כאן שזאת הייתה עלילה. אני רוצה להזכיר לכם, מי שמכיר את הספרים ואת הסיפורים של הסופר היידי הגדול, שלום עליכם. שלום עליכם כותב במיוחד על איזה עיירה יהודית במזרח אירופה, קסרילבקה. הוא כותב שם כל מיני דברים, אז יש סיפור גם כן על משפט דרייפוס. הסיפור הוא שהיה רק אדם אחד שהיה מנוי על עיתון, ואז מדי שבוע הוא מגיע לבית הדואר ולוקח את העיתון, ואז יש יהודים שמחכים בחוץ והוא מקריא להם את החדשות, כי זאת הייתה דרך ככה לדעת קצת מה קורה בעולם. ואז בין השאר מגיע הידיעה הראשונה והשנייה השלישית על אותו יהודי, על אותו קצין צרפתי יהודי שמואשם, מועמד למשפט בגין ריגול. ומה התגובה הראשונה? התגובה הראשונה היא קצת צינית, מאוד יהודית. בשביל מה יהודי הולך להיות קצין צבא? כן, מה, יהודי צריך לשרת בצבא של הגוי? ככה זה. אבל לאחר מכן, כאשר מתחילות להתפרסם הידיעות שמדובר כאן בעלילה, אז תושבי קסרילבקה עוברים מקצה אחד לקצה השני, עכשיו הם מזדהים לחלוטין עם דרייפוס, כן? וכל שבוע הם מחכים כדי לשמוע את החדשות, ובמיוחד שאנחנו מגיעים לסוף המשפט, וכשיוצא שם, נדמה לי שזה שהקריא, שזה שהיה מנוי על העיתון, נדמה לי שזה רב שמיל, או הבן של הרב שמיל, שהוא יוצא וקורא שם את פסק הדין, כן? יצא חייב, הם צועקים, לא ייתכן, אתה לא יודע לקרוא. כן? כלומר, עד כדי כך הייתה הזדהות והסולידריות גדולה, נכון? זה סיפור, אבל זה מלמד אותנו קצת משהו על האווירה של אותם הימים, אותה תקופה, ואנחנו יודעים גם כן שלמשפט הזה הייתה השפעה גדולה על אנשים שונים, ובין השאר, בין השאר על הרצל. אני רוצה כאן להזכיר עוד משפט אחד, אולי גם רק נזכיר עוד עובדה שבאותה תקופה, כן? ושוב, אנחנו נמצאים סוף המאה ה-19, אותה תקופה יש הקמה של ארגונים יהודים, ארגון כגון אורט, כן? וארגונים אחרים שמתחילים לפעול למען רווחת יהודים, כגון הילפה הגרמנית, או מה שנקרא היום, אנחנו מכירים את זה בתור ארגון עזרה. כלומר, אנחנו רואים כאן התגייסות של יהודים כדי לסייע ליהודים שנמצאים במצוקה, ולאו דווקא
במרחב המצומצם שלהם. משפט מאוד מאוד מפורסם, עלילת הדם נגד מנחם מנדל בייליס, זה באוקראינה, זה בתקופה הצארית, 1911, ושוב יהודי מואשם בעלילה הרגילה של הריגת, נדמה לי שכאן זה היה ילד נוצרי. משפט מפורסם מאוד, שהתחיל, הייתי אומר, לא לטובתו, השנאה, האנטגוניזם כלפי היהודי הזה היו גדולים ביותר, אבל היה כאן מאבק למענו, היו לו שני עורכי דין מעולים, ובסופו של דבר, וזה לא עניין של מה בכך, מנחם מנדל בייליס יוצא זכאי, אנחנו רואים אותו כאן מובל למשפט, מוקף בידי הקוזקים הרוסים או האוקראינים. אני הזכרתי מקודם את הקמת אורט, אנחנו עכשיו נכנסים לתקופה של מלחמת עולם הראשונה, הקמת ג'וינט, ארגון שקיים עד היום הזה, ובכלל במלחמת העולם הראשונה אנחנו רואים ניסיונות של יהודים שישבו במדינות שהיו רגועות ושקטות לשלוח עזרה, סיוע כספי או אחר ליהודים שסבלו. אנחנו צריכים לזכור דבר נוסף, סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, יש את גלי ההגירה הגדולים הענקים האלו של היהודים ממזרח למערב, מרוסיה, המרחב של ברית המועצות לאחר מכן, כן, שרוצים בעקבות הפוגרומים לנסות להגיע למערב או לאירופה או לארצות הברית, לגבי חלק מהם אירופה זה תחנת המעבר, אבל הם נשארים, וקמים עכשיו ארגוני סיוע כדי לעזור להם, דבר שאנחנו גם מכירים מאוחר יותר ממלחמת עולם הראשונה. ושוב, כפי שאמרתי מקודם, אני ביקשתי מכתחילה להתמקד בשני אירועים מהמאה ה-19 כדי להראות לכם היכן זה מתחיל, מתי זה מתחיל מבחינה היסטורית, ואלו היו הפרשות של עלילת דמשק ופרשת אתגר ומורטרה. אחרי זה הזכרנו את המעבר של סוף המאה ה-19, נכנסנו למאה ה-20, ועכשיו אני רוצה להתייחס למאה ה-20. ואני אומר ככה, שני האירועים המרכזיים ביותר שהיו במאה ה-20, מבחינת העם היהודי, אולי גם מעבר לזה, אבל ודאי ובדאי מבחינתנו, זה אחד, זה השואה, והשני, זה הקמת מדינת ישראל. או בוודאי ובדאי, ששתי הפרשות, ששני האירועים האלו, שהם כל כך מרכזיים, שני האירועים האלו משפיעים גם על הנושא שאנחנו עוסקים בו, דיינו סולידריות יהודית. כי גם הסולידריות היהודית עוברת פאזה שונה לגמרי. אני רוצה כאן לצטט אחד מגדול הוגי הדעות, ההוגים היהודים שחי בעת החדשה, הרב סולובייצ'יק, שבאחד מהמאמרים, הוא אגב לא כתב כל כך הרבה, אבל כתבו בעיקר את הנאומים שלו, אבל במאמר מאוד מפורסם שהוא כתב, שהוא מדבר שם על החשיבות של הקמת מדינת ישראל. והוא רואה את זה על הרקע הזה של השואה. והייתי אומר, מה שהוא מבטא זה גם כן הכאב, הצער, הבכי, אבל גם כן הסולידריות היהודית. וכך אומר הרב סולובייצ'יק. אגב, הוא אומר שמדינת ישראל היא במידה רבה מאוד עצרה גם כן את ההתבוללות. פתאום התחיל הדור לדפוק בדלתות הלבבות הנבוכים, ודפיקתו תקומת מדינת ישראל העיתה לפחות את תהליך הבריחה, הבריחה מהיהדות. רבים מהמתנקרים לשעבר קשורים עתה למדינה העברית בקשרי רגש גאים על הישגי הכבירים. הרבה יהודים שנתאמו למחצה, לשליש או לרביעה, שרויים בפחד מתמיד,
ודאגה בשל המשבר שעובר על מדינת ישראל, והם מתפללים לשלומה וטובתה, אף על פי שרחוקים המה מהתמכרות גמורה אליה. אבל הוא מדבר שם, אותו מאמר גם כן, הוא אומר, ואילו הייתה מדינת ישראל קיימת בתקופת השואה, אז היה מקלט לאותם היהודים. תראו, לשואה השפעה כל כך חזקה. עלינו היום, כן, קורה משהו, הייתי אומר, אפילו פרדוקסלי. אם אתם תבדקו, לדוגמה, את סדר היום הישראלי, את התקשורת הישראלית, ואני עשיתי את זה בצורה שיטתית, בשנים האחרונות. אפשר היה להניח שככל שאנחנו מתחרחקים מבחינת הזמן מהשואה, אז אנחנו נזכיר את השואה פחות ופחות. אבל מה שקורה זה בדיוק ההפר. השואה תופסת מקום יותר ויותר בולט בסדר היום הלאומי וגם התקשורתי. וזה כולל כמעט כל העיתונים וכל המדיה. עכשיו תראו, בתקופה של השואה, אז היו אותן מדינות שהיהודים נרצחו בהמוניהם ובצורה תעשייתית, או שהובלו למחנות המוות, והיו גם כן מדינות אחרות שיהודים יכלו לשבת לבטח בצורה זו או אחרת. אחד מהמדינות כמובן זה ארצות הברית. עכשיו, היו יהודים בארצות הברית שפעלו למען אחריהם. בלי להיכנס כרגע לשאלה, כי זו המצאה אחרת, מה אפשר היה לעשות ומה אי אפשר היה לעשות. אבל אין ספק שגם במסגרת המצומצמת של מה שאפשר היה לעשות, לא נעשה מספיק. ותראו, אחרי השואה, היו רגשות אשמה קשים ביותר ביהדות ארצות הברית. אגב, אנחנו צריכים לזכור גם כן שחלק גדול מיהדות ארצות הברית, מה זה? זה המאגרים או הדור הראשון ולכל היותר הדור השני של מאגרים, שרוב רובם באו גם הם ממזרח אירופה, ואם הם לא היו מאגרים לגולדן המדינה, כן, למדינת הזהב, אז גם הם היו מגיעים לאושוויץ ולטרבלינקה ולמיידנה, כן? אבל הייתה להם תחושה לא טובה. וזה מגיע לידי ביטוי, הייתי אומר, ביתר סולידריות, ביתר נכונות, ביתר תקיפות של פעילות למען, קודם כל שארית הפליטה. שארית הפליטה זה אותם יהודים, קודם כל אותה קבוצה, שממש יצא כיהודים מוצלים ממחנות הריכוז, כן, בערך כ-50,000, ועוד 250,000 יהודים שהסתתחו במקומות שונים ועכשיו ועכשיו מתקבצים ביחד. קודם כל לעזור להם, כי מדובר כאן על יהודים עקורים שגם אם הם נשארו בחיים, ואפילו אלו גם שלא היו במחנות הריכוז, אין להם לאן לחזור. לא יכולים לחזור לא לאוקראינה ולא לליטה ולא לרוסיה ולא לפולין. היו כאלו שניסו לחזור לפולין, ואז היה עוד טבח. ואז מתגייסים קודם כל לעזור לשארית הפליטה. אבל לעזור לשארית הפליטה, הייתי אומר, זה כבר מעבר לזה, כי זה עכשיו גם כן מתחיל לעזור למדינה היהודית שהולכת וקמה. אנחנו מדברים על אותן השנים, 45, 46, 47, 48. פתאום אנחנו רואים התגייסות הרבה הרבה יותר גדולה. ואני אומר, הרבה מאוד זה השלכות הנוראיות וההשפעות של השואה. אני רוצה להביא לכם דוגמה. אתם רואים כאן שני אנשים. לא יודע, מישהו במקרה מזהה את האנשים? לא. אבל אלו הם, הייתי אומר, שניים מהמנהיגים הבולטים ביותר של יהדות ארצות הברית בשנות ה-40, במחצית השנייה של שנות ה-40 ותחילת שנות ה-50. אמרם, אתה תעשה לי טובה שאני לא ככה אאבד את הזמן, ככה בסביבות 1:5, אם אני לא הגעתי ליהודי ברית המועצות, סליחה, ליהודי תימן, תגיד לי, כי אני רוצה לחבר את הדברים גם לדברים מודרניים ולא רק לשאר את זה. אני רוצה להביא, שני היהודים האלו מנהיגים מפורסמים ביותר. האחד,
אבא הלל סילבו. רבי אבא הלל סילבו, רבי רפורמי, יהודים זכויות ענקיות, המנהיג בהי הידיעה של ציוני ארצות הברית. ליהודי הזה יש חלק נכבד מאוד בנושא של הקמת מדינת ישראל. ובמיוחד במאבק למען התמיכה האמריקאית, במאבק באום להשגת החלטה 181, זו החלטת החלוקה המפורסמת, וגם לאחר מכן. נועם בחסד עליון, מנהיג בהי הידיעה. אז זה אדם אחד. השני זה ג'וג', שופט. שופט יהודי ידוע שעונה לשם ג'וסף פוסקרו. הוא היה ראש אחד מארגונים היהודים הגדולים, הוועד היהודי האמריקני, במפורש ובמוצהר לא ציוני. לא אנטי ציוני, אבל גם לא ציוני. אבל הוא עכשיו משנה את דעתו. הוא לא הופך להיות ציוני, אלא הוא מתחיל לפעול ולרתום את הארגון שלו ויהודים אחרים, ופועל וזה אדם עם מעמד כדי לסייע להקמת המדינה היהודית. עכשיו מאוד מעניין השוני בין שני האנשים האלו, והם פועלים באותה תקופה והם הכירו היטב אחד את השני, והם פעלו גם מול אולי פחות או יותר אותם הציבורים, בכל אופן גם ברמה הפוליטית, מול הבית הלבן, הקונגרס, הסטייט דפארטמנט וכו'. והם היו מדברים בצורה שונה לחלוטין. יום אחד הם נפגשים, ואז פוסקאו אומר להלל סילבר, תשמע אבא, אבא זה היה השם הפרטי שלו, אבא הלל סילבר, אולי תנמיך קצת את הווליום, כלומר, אל תדבר עם הסגנון הזה, כי הוא היה מדבר בקול רם ובמילים מאוד חריפות. זה לא נעים כל כך כלפי הגויים, כן? הוא קצת התבייש, בוא נדבר בצורה קצת יותר מעודנת. ואז הוא אומר משפט מאוד חשוב. הוא אומר, תזכור אבא, אנחנו פועלים עכשיו להקים מדינה ליהודים כדי שלא יחזור הדבר הזה של השואה. שאם עוד פעם יהיה דבר כזה שליהודים יהיה לאן לברוח. אבל אתה ואני, לנו, לנו יש מדינה, כן? כלומר, מה הוא אומר? אנחנו אמריקאים, אנחנו נפעל כדי להקים את המדינה היהודית, אבל אנחנו נשאר כאן. עכשיו, הוא יכול להגיד את זה, הייתי אומר, יש לו את כל הזכויות, כי הוא לא היה ציוני. הוא לא, גם לא הציע על עצמו כציוני, כן? הוא פעל מתוך סולידריות שיהיה מקלט לעם היהודי. עכשיו, מה שמעניין, שמבחינה היסטורית הוא צדק. כי גם אבא הלל סילבר, שאכן היה ציוני גדול, וכל כך הקדיש מיכולתו ומרצו מזמנו, בסופו של דבר, הוא לא עולה ארצה. יש כאן עניין מאוד מעניין, גם ויכוח בינו לבין בן גוריון לימין. יכול להוסיף עוד אחד, מנהיגה דגולה מאותה תקופה, היא במיוחד אם אנחנו נכנסים לשנות ה-50, רוס הלפרין. רוס הלפרין היא ראש ארגון, נשיאת ארגון הדסה בארצות הברית. ארגון כל כך חשוב, שעשה ועושה דברים חשובים למען העם היהודי, ובמיוחד למען מדינת ישראל. כאשר מקימים, אני לא זוכר, נדמה לי זה הנחת אבן הפינה, של בית חולים הדסה בעין כרם, כן? כי הרי אי אפשר היה להסתמש בבית חולים הדסה בהר צופים, כן? זה היה עין כלי, מקום סגור. ראשית שנות ה-50, היא באה, היא מדברת, והיא נועמת באותה תקופה, ראשית שנות ה-50, גם כן בקונגרס היהודי. וזה בירושלים, והיא צריכה להסביר למה היא לא עולה ארצה. אבל היא הרי מנהיגה ציונית ברמה חבריה, ואז היא באה עם איזה סיפור, איזה הספר, שצריכים להבחין בין גולה לבין תפוצה. גולה זה מקום שרע ליהודים, ובשבילהם מקימים את מדינת ישראל, ותפוצה זה מקום שיהודים יכולים לחיות בצורה שקטה, והתרבות שלהם והקהילות שלהם פוחות וכו' וכו'. כלומר, היהודים האלו נמצאים באיזה סתירה, אבל המכנה המשותף, הנכונות לפעול למען ישראל. טוב, אני עכשיו עובר לשני האירועים הבאים שאני רוצה להזכיר אותם. אנחנו נמצאים עכשיו במחצית השנייה של המאה ה-20,
ואני רוצה כאן להזכיר שני אירועים חשובים ביותר, שבשני האירועים האלו מגיעים לידי ביטוי הנושא של סולידריות והזדהות יהודית. זה מתחבר לשני האירועים האחרים שדיברנו עליהם מהמאה ה-19, אבל זה ודאי וודאי מתחבר גם כן למה שאמרנו כאן לפני מספר דקות על ההשפעה האדירה של השואה ושל הקמת מדינת ישראל. ושני האירועים שאני אדבר עליהם, שוב, ככל שמסגרת הזמן תאפשר זאת, ומאוד הייתי רוצה גם בסוף לאפשר לכם קצת שאלות, זמן לשאלות או הערות או הבעת דעות, מה שתרצו. ובכן, שני האירועים שאני רוצה לדבר עליהם, אחד זה המאבק למען העלייה מברית המועצות, ויכול להיות שמישהו כבר יתקן אותי או יאיר, אולי אל תקרא לזה עלייה, תקרא לזה יציאה, כי לא כל יהודי שיצא מברית המועצות בסופו של דבר הגיע לישראל, ואנחנו נדבר על זה. ואני רוצה לדבר על ההמשך של הנושא הזה ולקשור בין שני הדברים, וזה עליית יהודי תימן, ובמיוחד המאבק הכל כך מוצלח שנוהל בעיקר סוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90 ובהמשך, למען יציאת אחרוני או כמעט אחרוני יהודי תימן מתימן. אפשר לקרוא גם ליהודים האלו שארית הפליטה של תימן. ובכן, אנחנו נמצאים עכשיו בראשית שנות המדינה, סוף שנות ה-40, תחילת שנות ה-50, ואנחנו רואים שמדינת ישראל הצעירה, שבהתחלה הייתה ביחסים מאוד טובים עם ברית המועצות, אנחנו זוכים, אולי זאת הייתה קצת הפתעה, אבל כבר ב-48, באביב 48, ברית המועצות הודיעה על נכונותה ותמיכתה העקרונית בהקמת מדינה יהודית, וכך היה גם כן בהצבעה המפורסמת באום ב-47, כמובן. ובהתחלה היחסים הם בהחלט סבירים, ומדינת ישראל מנסה לפעול למען יהודי ברית המועצות, והיא דורשת מהעושים, מהסובייטים, לאפשר להם חיי קהילה, לאפשר להם עלייה, לאפשר להם יציאה. אנחנו זוכים, מי שמכיר את הסיפור, שגולדה מאיר מגיע בתור השגרירה הראשונה, והיא מגיעה באחד מהחגים, נדמה לי שזה אור ראש השנה, יום כיפור, זה בכל אופן בימים הנוראים לבית הכנסת, ומקבלים אותה בחוץ שם מאות ואלפים, כלומר הייתה שם איזו הזדהות מאוד חזקה של אותם יהודים עם מדינת ישראל, זה לא מצא כל כך חן בעיני השליטים של הקרמלין, ובוודאי לא בעיני סטלין. בראשית שנות ה-50 אנחנו רואים במפורש הרעה במצבם, בכל אופן מצבם הלאומי, התרבותי, הדתי של יהודי ברית המועצות, אנחנו, וגם הגרורותיה, אנחנו מדברים על משפט סלנסקי בפרק, לאחר מכן עלילת הרופאים, רופאים יהודים שהשימו אותם במזימות נגד השלטון וניסיונות לרצוח ולהרעיל מנהיגים קומוניסטים, רוסים, בכירים, הכל הייתה עלילת דם, המשפט היה מכור. כתוצאה מהדבר הזה, הרעה הולכת וגדלה ביחסים בין מדינת ישראל לבין ברית המועצות, הייתה גם כהפעלה של פעולת חבלה בצירות הסובייטית בתל אביב, ובעקבות זה ניתוק ביחסים, ואחרי זה היחסים מתחדשים, אבל הייתי אומר, היחסים בין ישראל לברית המועצות הם לא כל כך טובים כפי שהם היו, אבל בינתיים, לפחות עד 1967, יש יחסים דיפלומטיים, ומדינת ישראל מוצאת את עצמה כדוברת של יהדות ברית המועצות, היהדות שחיה מאחורי
מסך הברזל, והייתי אומר, יש כאן עוד תחנה חשובה מאוד במסע הזה שלנו בנושא של סולידריות יהודית, כי עכשיו יש מדינה יהודית, והמדינה הזו היא הופכת להיות הדוברת הפעילה ביותר למען, כדי לפעול למען יהודי ברית המועצות. אגב, בהתחלה לא היה מדובר אך ורק על יציאה, אלא יציאת היהודים, אלא קודם כל על שיפור מצבם וניסיון להקל על הגישה האנטי-יהודית הזו, נקרא לזה אנטישמית, של שלטונות ברית המועצות. ואז באותה תקופה מקימים ארגון, למעשה אפשר לקרוא לזה ארגון ביון או זרוע ביטחונית רביעית, כן? לצד מה שאנחנו קוראים אמן, שבק מוסד, וזה נתיב שזה בהתחלה ארגון חשאי, והמטרה של הארגון הזה זה היה לפעול בין היהודים מאחורי מסך הברזל, ובעיקר, הייתי אומר, קודם כל רוסיה, ברית המועצות, מי שעומד בראש, שאול אביגור, דמות מאוד ידועה, מוכרת מההיסטוריה, תולדות ישראל, עלייה בית וכדומה. השלב הבא, פעילות למען עליית יהודי ברית המועצות, אנחנו רואים את הפעילות הזו במיוחד בין השנים 62-67, יש אפילו מדי פעם הצלחות. 65 יש איזה נכונות של ברית המועצות בשקט לאפשר יציאה, והמשמעות זה בעיקר עלייה, כי זה לא סתם יציאה, אלא עלייה של יהודים לישראל, מיטב זיכרוני באותה תקופה מגיעות משהו בסביבות 500 משפחות, אבל שוב הייתי אומר, מה שמאפיין את הפעילות, אמנם מדינת ישראל ניסתה להביא את זה לתודעת הציבור בעולם, אבל הרבה מאוד מהפעילות היא פעילות חשאית. ומעל לכל, מי שפועל ומי שמכוון, זו מדינת ישראל. 1967, יש את מלחמת ששת הימים, הניצחון הגדול, אבל גם כן הניתוק היחסים עם ברית המועצות, שזה כמובן לא בדיוק מקל על הפעילות של ישראל מאחורי מסך הברזל. עכשיו מה שקורה זה מאוד מעניין, אנחנו נכנסים ל-1970, כי כאן קורים כמה דברים במקביל. קודם כל, בתוך ברית המועצות יש קובץ של יהודים אשר פועלים כדי א' לשמור על תרבותם היהודית, ובהמשך גם כן על זכותם לצאת את המדינה. ואנחנו רואים דבר נוסף שגם הוא חשוב. הנושא הזה של הפעילות למען זכותם של היהודים לצאת את ברית המועצות, קו נטוי, כי זה לא בדיוק אותו הדבר, לעלות לישראל, הופך להיות הנושא העיקרי על סדר היום הציבורי, שנקרא לזה אפילו יהדות העולם. ואנחנו רואים שברחבי העולם המערבי, ולא רק בישראל, כן, יש פעילות למען היהודים האלו, ובמקביל יש גם כן פעילות חשובה מאוד של יהודים מתוך ברית המועצות. אלו שלימים אנחנו קראנו להם הרפיוסניקים או הסירובניקים, ותכף אנחנו נגיע לאחד מהאירועים החשובים ביותר, שבהתחלה זה היה נראה ככישלון גמור, הניסיון לחטוף מטוס בלנינגרד, ולאחר מכן נתברר שדווקא לאירוע הזה, שכביכול נכשל ברמה המבצעית, כי תפסו אותה עוד לפני, לאירוע הזה היה השפעה גדולה מאוד. אבל מה שמאוד חשוב לנו, זה שכרגע אנחנו רואים לא רק בישראל פועלים, אלא יש כאן התגייסות בעולם היהודי, ובמיוחד בארצות הברית, אם כי אני חייב לומר שהיהודים, ובשכל רב מאוד, מגייסים לא רק מנהיגים וארגונים יהודים, אלא גם כן אנשי ציבור, אומנים אינטלקטואלים, לא יהודים, את האיש הזה כולנו מכירים, מרטין לותר קינג, ואפשר להזכיר סופרים ידועים כגון
סאטר הצרפתי, הפילוסוף הבריטי הידוע ראסל, וזה בהחלט חשוב, הכל כדי להפעיל לחץ על שלטונות ברית המועצות, והלחץ הזה הוא פועל. בתוך ארצות הברית קמים ארגונים שונים, כגון American Jewish Conference and Soviet Jewry, National Conference on Jewish, ויש ארגונים שונים שפועלים, ואחד מהמיליטנטים, ואני חייב להגיד לכם, המוצלחים ביותר, זה הליגה להגנת יהודית, זה הרב כהנה. נכון, אני יודע שכאן, לפחות אצל חלק מהציבור, הרב כהנה זה היה סמרטוט אדום וכולי. נעזוב כרגע את הפעילות הפוליטית שלו כאן בישראל, יהיו דעות כאלו, דעות אחרות, אנחנו מדברים כרגע על משהו אחר. כשהוא הקים את הליגה להגנת יהודית, והיא נקראת להגנה יהודית, כי המטרה הייתה להגן על יהודים. היה מדובר בעיקר על יהודים מבוגרים שבאזורים שונים של ניו יורק היו בסכנה, כלומר לא יכלו ללכת חופשי ברחובות, היו שם אנשים שנטפלו אליהם וכולי, והוא הקים את הליגה הזו כדי להגן עליהם פיזית, וזה הצליח, ואז הליגה להגנת יהודית עוברת לפאזה אחרת, מהגנה פיזית על יהודים מבוגרים וכולי בניו יורק, לפעילות למען יהודי ברית המועצות, והפעילות שלהם הייתה רועשת וגועשת, והפגנות והתחדות לדיפלומטים ולמשלחות בברית המועצות וכולי, וזה מאוד, חייבים לומר את האמת, א', זה התחיד מאוד את הנציגים הסובייטים, וב', הוא סחב אחריו גם אחרים, מה לא כולם הלכו בדיוק בדרכו, אבל זה בהחלט היה מאיץ חשוב מאוד לפעילות. והנה אנחנו רואים כאן בסוף שנות ה-60, הקרמלין, דהיינו מוסקבה, מתחילה להיות מודאגת מהשילוב הזו של פעילות מצד אחד של יהודים מתוך ברית המועצות, עם ארגונים, עם אוהדים, בין אם מדובר ביהודים ובין אם מדובר במגויסים אחרים מחוץ לברית המועצות. וזה עד כדי כך שבאותה תקופה ראש ממשלת ברית המועצות, קוסיגין, מודיע שמוסקבה תאפשר שוב נושא של איחוד משפחות, במילים אחרות אפשרות של יציאת יהודים, ואכן יש כאן היתרים של יהודים לצאת, ואנחנו רואים שבשנות ה-70 מגיע עשרות אלפי יהודים, שוב, אני לא זוכר את המספר המדויק, אם אינני טועה, מגיע קצת מעל 100,000 יהודים לישראל בשנות ה-70, אבל שוב, אני כרגע לא מתחייב על המספר. 1970, אני הזכרתי מקודם את האירוע הזה, שלכאורה נכשל, כן? הניסיון לחטוף מטוס בלנינגרד, כדי להטיס אותו, לחוץ לארץ, ומתברר שלקג"ב היה שם איזה מודיע או מידע, בכל אופן, וכבר בשדה התעופה הם תפסו אותם ומעמידים אותם למשפט. העונשים היו כבדים מאוד, כמה מהם נשפטו למוות, ואחרים לעונשי מאסר ארוכים ביותר. ואז קמה צעקה. צעקה של יהודים, של ארגונים יהודים וגם שאינם יהודים, ומתברר שבמערב העניין הזה של חטיפת מטוס במטרה לצאת ממקום מצוקה שאתה לא חי בצורה חופשית, זה התקבל לא רע. ושוב, יש כאן פעילות אינטנסיבית בינלאומית די מוצלחת, ומצליחים להקל מאוד על העונשים. קוזנטוב, זה אחד מהמפורסמים, לאחר מכן עולה לישראל שהיה קשור לאותו עניין. נושא שני, עוד מרכזי ביותר, אני זוכר את זה בתור בחור צעיר, שאותה תקופה שהיה לנו רק ערוץ אחד, וכולנו היינו מאושפזים מול הערוץ הראשון, ואם הייתה שביתה של עובדי הערוץ הראשון, והיו הרבה כאלו, לא קראו לזה הערוץ הראשון, קראו לזה הטלוויזיה, כי זה הערוץ, כן? אז הייתה, זה היה טרגדיה, כן? כי אז לא הייתה לך טלוויזיה, והכל בשחור לבן, ואני זוכר באותו ערב שגולדה מאיר מתראיינת ומקריאה מכתב שהיא קיבלה
18 משפחות, ראשי משפחות בגרוזיה, שמבקשים ממנה ומדינת ישראל, ואם למישהי באמת הייתה, הייתי אומר, ההזדהות כיהודיה גאה, אז זה כמובן, זה כמובן גולדה מאיר, כן? והם קוראים לה בצורה הברורה ביותר, אגב, חותמים עם השמות שלהם, כן? הם נוטלים עליהם, על עצמם, איזה סכנה, כן? והם מבקשים ממנה, תפלי לכל המקומות, כולל לאום, כן? זאת אומרת, אנחנו נעשה את החלק שלנו, עכשיו תעשו גם אתם את החלק שלכם. וכך כתוב במכתב, אנו עושים כל דבר שאנו יכולים, אנא, עשי גם את כל מה שאת יכולה למען חירותנו. אנו שוב נותנים לך את הרשות אם יש צורך לפרסם את הטקסט המלא של המכתב, כולל שמות המשפחה שלנו וכתובתנו. אנו שוב מפצירים בך לנקוט בכל צעד שתחשבי להכרחי. אל תחשבי בביטחוננו, הפור נפל ואין דרך חזרה. ורבותיי, הייתי אומר, עוד תחנה חשובה מאוד בפעילות. דבר נוסף שנוצל כאן, וזה שילוב של אירועים, זה המצב הבינלאומי. אנחנו נמצאים בסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, הדטנט, דהיינו האפשרה ביחסי ברית המועצות, ארצות הברית, דבר שהיה חשוב מאוד לברית המועצות, בעיקר לצורכים כלכליים וכולי, היה מאוד מעניין, כי אף אחד לא האמין שזה יקרה דווקא בימיו של ניקסון, כן? הארכי שמרני, אבל כך היה. ושוב, גם זה פתח את הדרך בפני המשך הפעילות, ואנחנו רואים כיצד הפעילות היהודית בארצות הברית, וגם מחוץ לארצות הברית, הולכת ומתחזקת. אני כאן מזכיר כמה וכמה ארגונים, אני רוצה רק להזכיר במיוחד, כי אנחנו כל הזמן מדברים על יהדות ארצות הברית, אבל גם בלונדון, קבוצה של 35 או ה-35, 35 נשים, ולאחר מכן קבוצה מאוד פעילה, מאוד מוצלחת, שלאחר מכן הצליחה להקים סניפים במקומות שונים בעולם, ובכל המקומות קראו לזה קבוצות ה-35, ואכן אנחנו במצב שמגיעים כאן אלפי יהודים לישראל, ואז מתחילה התופעה השנייה, וזו תופעה קצת בעייתית. מצד אחד, היהודים יוצאים. מצד שני, לא כולם מגיעים לישראל. וכאן מתחיל ויכוח מאוד קשה. כי לא כל יהודי שיצא מברית המועצות רצה דווקא להגיע לישראל, ובוודאי לא אם הייתה לו את האפשרות להגיע לארצות הברית. והיו ארגונים, יהודים, יהודים אמריקאים, ובמיוחד אז, שנתנו להם את האפשרות לא להגיע לישראל, כלומר, העמידו בפניהם את האמצעים, סייעו בהם, שהם הגיעו בדרך כלל לתחנת הרכבת בווינה, ואחרי זה נתנו להם לגור והחזיקו אותם באיטליה, לא רחוק מרומא, ושם הם חיכו לקבל אשרות כניסה לארצות הברית, וגם בזה עזרו להם ולימדו להם אותם את השפה וכולי, וכאן במדינת ישראל נשמעה זעקה של אנשי ציבור, של הממשלה, מה אתם עושים? איפה ההזדהות שלכם ממדינת ישראל? ומה היהודים האלה אומרים? הארגונים היהודים אומרים, לא, כל יהודי מגיע לו להחליט לבד. אם הוא רוצה לעלות לישראל, בבקשה. אם לא, אנחנו נעזור להם. ותראו רבותיי, אנחנו נכנסים כאן לסוגיה קצת יותר מורכבת. מה שקורה בשנות ה-70 ובשנות ה-80, וזה הפעילות האדירה בכל העולם היהודי, אבל שוב בעיקר בארצות הברית. הפעילות הזו תורמת לא רק ליהודים בארצות הברית, לא רק ליהודים בברית המועצות. וזה היה הנושא, זה היה איסיו. אבל זה, הייתי אומר, עזר רבות והיה חשוב מאוד לקהילות השונות והארגונים היהודים האמריקאים. היו יהודים פעילים ביותר שלפני זה היו בשוליים של החברה היהודית, אולי אפילו מעבר לזה. ופתאום הם מתחילים להיכנס לפעילות. כלומר, היו כאן ארגונים וקהילות שהנושא המרכזי שלהם, כן? המחנה המשותף, המאיץ שלהם, זה היה הנושא של הפעילות למען יהדות ברית המועצות.
עכשיו, בוא נזכור את העובדה הנוספת. יהדות ארצות הברית, כמו כל יהדות המערב, זו יהדות מתבוללת. מעל 50% של נישואים מעורבים, הרבה מעבר לזה, כן? בכל אופן, יש כאן איזו אפשרות לקבל דם חדש. כלומר, אין כאן בדיוק אותה מטרה, אותו יעד כמו למדינת ישראל. ויש כאן, והתנהלו כאן, ויכוחים מאוד לא פשוטים. אני חייב כאן לזרז קצת את העניין הזה של המאבק על ברית המועצות, על יהודי ברית המועצות. אני רוצה להזכיר את החשיבות בגיוס הקונגרס האמריקאי, ולפעמים אפילו היו מוכנים להגיע לעימות עם הבית הלבן. זה מתחיל עם הפעילות של הסנאטורים היהודים יאבץ וריבקוב, אבל אחר מכן זה עובר לסנאטורים בשלב יותר מאוחר אחרים. אולי הידוע ביניהם זה ג'קסון, והתיקון לחוק הסחר, חוק שהיה מאוד חשוב לסובייטים, זה חוק שמקנה להם הטבות במסחר הדדי עם ארצות הברית, וג'קסון דאג ווניק לתיקון בחוק הזה, ועל פי החוק הזה היו הסובייטים היו צריכים לעמוד באי אלו אמות מידה שעל פי התפיסה האמריקאית בנושא של חירות הפרט, אפשרות של יציאה וכולי. הבית הלבן לא היה כל כך בעד, אבל דווקא הקונגרס עומד על זה, ועומד על זה בהצלחה. וגם כאן הייתי אומר, מי שעוקב אחרי המאבק הזה, רואה כאן שני מוקדים ושני קולות, ולא תמיד משדרים בהרמוניה. יש את יהדות ארצות הברית, הארגונים וכולי, ויש את מדינת ישראל, חלק גדול מאוד ממרכז הכובד, זה עבר אליהם. גם מדינת ישראל פעלה בעיקר לפני זה בשקט. הארגונים האמריקאים הרבה יותר בצורה רעשנית וכולי, וכמובן היה גם העניין הנוסף הזה של הנשירה. אגב, אם הזכרנו את ג'קסון, ג'קסון לא היה מוכן לקבל את הדרישה הישראלית, דהיינו שהיהודים מברית המועצות יוצאים רק לישראל, אלא אומר, לא, כאן מדובר על עניין עקרוני, זו התפיסה של חירות הפחת, על פי התפיסה האמריקאית או המערבית, כן, הליברלית. כל יהודי, כל אחד שיוצא יחליט לבד לאן לנסוע, הוא לא היה מוכן במפורש להתנות את זה ביעד אחד בלבד. רבותיי, הפעילות הזו נמשכת גם כן בשנים האחרונות של ברית המועצות, בתקופה שאנחנו רואים כאן, ובתקופה כמובן של גורבצ'וב. הייתי אומר, הדבר האחרון שניצלו זה היה העניין הממשי או המדומה של מלחמת הכוכבים, כן? שהתוכנית של ארצות הברית שלא הופעלה בפועל, גם ספק רב אם הם היו יוצאים לזה, אבל זה אולי אחד מהדברים האחרונים שהפיל את ברית הברצות, כי הם לא יכולים להתמודד עם התוכנית הזו. אותי בנושא הזה של הפעלת הגורמים האמריקאים, כולל ה-State Department, אני מבקש להזכיר בן אדם אחד, שני אנשים, אבל קודם כל את הטוב, אחרי זה את הרע, שניהם יהודים, אחד זה ריקארד שיפטר. ריקארד שיפטר הזה היה עוזר שר החוץ, ולאחר מכן למעשה סגן שר החוץ לעניינים הומניטריים. והיהודי הזה פועל נון-סטופ וללא לאות למען המאבק של יציאת יהודי ברית המועצות, והוא עושה את זה כיהודי וכיהודי גאה, שיש לו מעמד ותפקיד כל כך בכיר בסטייט דיפארטמנט. ומגיע עליו איזה מילה טובה, ואחרי זה תראו, כשנגיע ליהודי תימן, תראו אותו יהודי, שוב פועל. אבל אני חייב להשוות אותו, או להעמיד אותו מול יהודי אחר, כי הם כל כך דומים, אבל בכל אופן יש להם איזה רקע משותף. אחד היה הבן הטוב,
השני במקרה הזה הבן הרע. אז זה שיפטר, ואני לא צריך להציג לכם את זה, כולם מכירים? זה שיפטר וזה קיסינג'ר. רבותיי, קיסינג'ר פעל נגד העניין הזה. לא היה מוכן, כבר היה לו בממשלו של ניקסון, היה לו תפקיד כל כך בכיר, לא היה מוכן והתנגד לנושא של, של, של התניות של הדטנט ושיפוע יחסים ויחסי מסחר והקלות לברית המועצות, להתנות את זה בנושא של אפשרות של היהודים לצאת. לא רק את זה, היה לו אפילו את החוצפה. כאשר המאבק עולה, ואנחנו מדברים כרגע על אוקטובר 73, תקופת מלחמת יום הכיפורים, להציע ליהודים ולמי שפעל לבן יהדות ארצות הברית, שהם יורידו את כל הטון ואת הדרישות, ובתמורה לזו יעזרו בנושא של משלוחי הנשק שהיינו כל כך זקוקים לזה. והיו לו כמה אמירות חמורות מאוד. אגב, לפני שנה, שנה וחצי, הוא קצת חזר בו, התבייש. הוא עדיין חי, קיים, בועט, אולי הוא גם. עכשיו, תראו, הרקע שלהם הוא כל כך דומה. שניהם עוזבים את המרחב של גרמניה, זה ממש בא מגרמניה, באותן השנים, משהו בסביבות 30, סוף שנות ה-30, הוא בא מאוסטריה. שניהם יהודים, שניהם מגיעים לארצות הברית, הוא מגיע למיטב זיכרוני עם כל המשפחה. ריכרד שיפטר בא מווינה, וזה שוב, זה כבר חלק מהאנשלוס, חלק מגרמניה הגדולה, הוא נפחד מההורים שלו בתחנת הרכבת בווינה בגיל 15, שולחים אותו לאיזה דוד או דוד או איזה אח של סבא, משהו כזה בניו יורק, וזו הפעם האחרונה שהוא רואה את ההורים שלו נרצחים בידי הנאצים, יימח שמם וזכרם. שניהם עושים חיל בארצות הברית, שניהם מגיעים לסטייט דיפארטמנט, זה עוד בתור שר החוץ והוא בתור מאוחר יותר, בתור סקן, אבל בתפקידים בכירים. זה לא יודע מה זה סולידריות יהודית, ולא היה יהודי עם יותר עוצמה והשפעה בעולם באותה תקופה. ודאי לא מחוץ לישראל. זה, בתור עוזר שר החוץ, סקן שר, פועל ללא לאות, קודם כל למען יהודי ברית המועצות, ומאוחר יותר למען יהודי ברית המועצות. הזכרנו את הסירובניקים, אי אפשר בלי הסמל, הסמל כמובן זה נתן שרנסקי, אבל עם כל החשיבות, והוא חשוב, רואים גם את אביטל כאן, את אשתו שפעלה, זה בכל אופן אחד מתוך קבוצה של רבים. רבותיי, אני עובר עכשיו לתימן. זה הסיום שלי, אני רוצה שוב לדבר על הנושא של הזדהות, סולידריות יהודית, ואני רוצה הפעם להביא את הדוגמה של תימן ויהודי תימן. אני אתחיל בקיצור נמרץ. אני מניח שכולם מכירים, אני חייב כאן לבוא קצת יותר מהר, אני מניח שכולם מכירים את הנושא של העלייה הגדולה, הברוכה שהגיעה. אני רואה שיש בכל אופן כמה אנשים שכותבים, אז אולי אם תסלחו לי, משפט אחד לסיכום על מה שדיברנו על ברית המועצות, על המאבק. המאבק הזה הצלחה אדירה. הרי זה הצליח, איך אנחנו בודקים עם מאבק או עם איזה מבצע מצליח? אם יש תוצאות חיוביות, כן. למעלה ממיליון יהודים הגיעו לברית המועצות, מברית המועצות, רוסיה, חבר עמים, מה שתקראו לזה לישראל. הצלחה אדירה, לא צריך להגיד לכם מה התרומה שלהם לחברה ולכלכלת מדינת ישראל היום. כ-200,000 הגיעו לאירופה, ועוד מספר נכבד ביותר של יהודים הגיעו לברית המועצות. בואו נעבור לנושא של יהודי תימן. עם העלייה הגדולה, והעלייה הגדולה היא מתחילה ממש עוד בשלהי מלחמת העצמאות, עוד ב-1948, ובין הראשונים שמגיעים, יש יהודי תימן, הראשונים מגיעים כבר בדצמבר 48, אחרי זה בעיקר ב-49, יהודים שמגיעים, שמוכנים לוותר כמעט על הכל, על הרכוש, הליכה במדבר מה...
החלק הצפוני של תימן, מהרמה דרומה דרך המדבריות לעבר עדן, שילמו מחיר גדול מאוד. אנחנו רואים אותם כאן, איך הם הולכים כאן, עם מעט מאוד רכוש, כן, אבל את הרכוש העיקרי, מי שיכול לראות את ספר התורה, עולים כאן, אחרי זה נמצאים במחנה מעבר בעדן בחשת, ואחרי זה מוטסים במטוסי סקיימאסטר לישראל כ-450 טיסות, אותה עם מבצע אדיר. אני תכף רוצה להראות לכם ככה איזה דקה אחת של קליפ, אני מקווה רק שכל כל הטכנולוגיה כאן תפעל. אתם יודעים מה שלמות? הגדולות פי כמה הוא השוטה המיוחד. יהודי תימן, יהודי רביבות בצבי, סיפרו לי כולתם 2,000 שנה. אתה, אם ישמע פעמים השיעות, יקרו לו הרים באלפיהם, מדברים נדקים ומהיירות, צלקו הרים ומדבר, ומטרתם, העיר עדן, מושבו בקטר הביתי. המסע במדבר, לעתים במשך שבועות וחודשים, קטן פעמים ללא רפא. בין 5 ל-8 מכל 10 תינוקות אשר נולדו בתימן, מתו סמוך ללידה. רבן שטרנברג מספר בספרו, בתוכיין האדם הזה, בלטו נקודות רבות בגירות לבנות. כשהתקרבנו ראינו דרגשים נמוכים בעליהם נמתים ותקליפיהם שלא הספיקו להביאם לקבר ישראל. לפי האדיר מה שהם שילמו, מי שמגיע עם נולדה בארץ, התפילה למשפחה של אמא שילדה 10 ילדים, 4 ילדים נפטרו בתימן, 2 מהם, ואני כמה מבטר, כשאנחנו נשכות, מגיעים כאן למחנה הזה, ובקושי אפשר לקרוא לפוסק של הפושות מחנה, אני אדבר במקומו, הכל זה הכל של ירון מונגון שהוא היה צעיר. אנחנו רואים כאן תכף את המטוסים, טיסות, ורבותיי, איך למדינת ישראל יש את האפשרויות מבחינה לוגיסטית, מבחינת כסף, פתאום להיכנס למבצע כזה. אגב, אותם המטוסים, אותה חברה, אחר כך ב-1950 מתחילים במבצע עזרה ומביאים את היהודים מעיראק. ואז זה כבר מעל 100,000, כאן זה מדובר על 50,000 יהודים. אותם המטוסים שאני מקווה שתכף תראו. כן, התמונות המפורסמות האלו, אתם יודעים מאיפה המימון בא? כן, המימון בא מיהדות ארצות הברית. כלומר, יש כאן עניין של הזדהות, של סולידריות, ואני טוען, אני עוסק לא מעט עם נושא של יהודי תימן, שהדבר הזה זה תוצאה בין השאר, כן? של הפאזה שעברנו בעקבות השואה, בעקבות הקמת מדינת ישראל. אני רוצה להגיע לנושא האחרון כדי בכל אופן לעשות איזה ניסיון נואש ולסיים מה שתכננתי, וזה הפעילות למען יהודי תימן, אלו שעלו ארצה. אני בטוח שמשהו, ראיתם את זה בשנים האחרונות. אנחנו מדברים כאן על פעילות שמתבצעת בסוף שנות ה-80 ומבשילה בשנות ה-90. ובכן, הפעילות שוב מתמקדת בשני מוקדים. האחד כאן בישראל, בעיקר כמה מקהילת יהודי תימן כאן בארץ, ובמקביל הם מגייסים גם כן כמה יהודים מארצות הברית. כן, השניים, כדי לתת להם את הכבוד, כי זה אנשים שפעלו שנים כדי לשמור על הקשר עם שארית הפליטה, שהיו היהודים שלא האמינו כאן בארץ בכלל שיש עוד יהודים בתימן. ואחרי זה היו כל מיני שמועות שיש 7,000, שיש 1,000, שיש 500. המספר הנכון הוא היה משהו בסביבות 1,700. שני היהודים האלו, דוד שוקר
ושלמה ג'רפי הם פעלו כאן בארץ, ולאחר מכן הם מגייסים שני יהודים בארצות הברית, אגב גם הם יוצאי תימן אבל חיים בארצות הברית, פרופסור חיים טוויל הוא מרצה בכיר בישיב יוניברסיטי בניו יורק ויחיל חבשוש, ומעבר לעניין של הארגון, כי אני חייב כאן ממש לקצר, מה שהם עושים ומה שהם מצליחים לעשות, הם מצליחים לגייס עוד פעם את ארצות הברית, את הקונגרס, אבל במיוחד את הסטייט דפארטמנט. והם מנצלים, כמו שהיה לנו את המצב בין ברית המועצות לארצות הברית בנושא של הדטן, בנושא של שיפור היחסים, בצורך של ברית המועצות לקבל הקלות בסחר הבינלאומי עם ארצות הברית, כך קורה כרגע גם כן בתימן, תימן, אחרי איחוד תימן, יש שם את הנשיא סלח, והנשיא הזה, אגב, היה מושחת לא קטן, התפטר לפני חודשיים, כן? ברח למעשה, אחד מהתוצאות של האביב הערבי שמזמן הפך להיות החורף הערבי, אבל הוא הבין שהוא צריך כסף. תימן זו המדינה הערבית הענייה ביותר, לא יומן כמה היא ענייה, הממוצע שם, יש של של ההכנסה היומית זה $2 ליום, שליש מהאוכלוסייה, ובמיוחד ילדים, חיים בתת תזונה, חלק גדול מאוד מהמשפחות חיים מתי ומלחם, אם לא מלחם, אולי מפיתות. וכדי לשפר קצת את המצב, ובגלל שזו גם כן מדינה מפולקת, עם השבטים השיעים בצפון, עם חדירה מאוד חזקה של אל-קאידה, עם יחסים לא כל כך נעימים מבחינתנו, מבחינת המערב עם סומליה, ייצוא של הטרור מסומליה, וזה בדיוק מעבר לים. סלח הלך על הקלף האמריקאי והאירופאי, כלומר, לקבל כסף וסיוע, קצת רפורמות וכדומה, ארצות הברית הלכה איתו, אגב, גם האיחוד האירופאי, אבל היה מחיר. והמחיר היה, שוב, הקלות ליהודים, כי היהודים כאן דרשו, ועלו בדיוק ברגע הנכון, וניצלו את הנושא הזה, וסלח נאלץ לקבל את זה, כלומר, לא בדיוק מאהבת מרדכי, כן? אבל מתחילים לאפשר ליהודים לצאת, ורבותיי, שוב, זה מי שאנחנו רואים כאן, זה פרופסור טוויל, פעל בול שר החוץ התימני, קוראים לו דוקטור איראני, בצורה מאוד מוצלחת, אבל שוב, אני חייב להזכיר כאן את אנשי הסטייט דפארטמנט שעמדו ברקע, ושוב אותו אדם שאנחנו הזכרנו מקודם, ריקרד שיפטר, אותו אדם שניצל ללא לאות את מעמדו בסטייט דפארטמנט, את מעמדו הכל כך בכיר למען יהודי ברית המועצות, הוא עכשיו נרתם למען המאבק, למען יהודי תימן, באותה דרך, נכון, בסקאלה כמובן, הרבה יותר מצומצמת, כי כאן מדובר על 1,700 יהודים בלבד, עוד איזה, כמעט אמרתי יהודי, אבל זה גוי, זה שגריר ארצות הברית בבחריין, דייוויד רנסום, גם הוא התגייס, ובקיצור, אם לסכם את זה, כי אני רואה שצערי הרב, הזמן שלי ככה מגיע לסוף הדרך, הייתה כאן פעילות שמזכירה לנו את הפעילות של למען יהדות ברית המועצות, שוב ניצול של המצב הבינלאומי, של העוצמה האמריקאית, של מדינה, פעם זה היה ברית המועצות, עכשיו זה תימן, את ההזדקקות שלהם לתמיכה, לעזרה, ליחסים, לקשרים עם ברית המועצות, עם ארצות הברית, והייתי אומר, במידה רבה מאוד, המאבק שהתנהל למען יהודי תימן, זה מאבק מוצלח. כ-1,000 מהם הגיעו לישראל בשנות ה-90, וגם כן ב-10 שנים האחרונות, רובם נמצאים באזור, בשכונה, ברחובות, בשבושיות. אפשר לראות את המאבק הזה למען יהודי תימן כהמשך מוצלח למאבק המוצלח למען יציאת ועליית יהודי ברית המועצות, ואת שני הדברים האלו ביחד.
שהתרחשו במאה ה-20, אפשר לראות את זה כהמשך לאותם שני אירועים שדיברנו עליהם במאה ה-19, זוהי סולידריות יהודית הולכת וגוברת. רבותיי, קודם כל תודה רבה על ההקשבה.